הדרייבווי, אתם רואים? בואי תלכי קדימה. פינינו פה את כל השלג מהדרייבווי, אוקיי? וזה היה קשה, אוקיי? גם פינינו פה את השביל, יש פה שביל, אתם רואים? פינינו פה את השביל, שאם מישהו הולך ברחוב והוא יחליק, אז לפחות אנחנו עשינו את כל מה שאנחנו יכולים כדי שיוכל ללכת בביטחון. עכשיו אני מפזר מלח וזהו, וגמרנו לעכשיו. ותגיד, אנחנו עוד מעט עושים בובת שלג. מה זה? תגיד, אנחנו עוד מעט עושים בובת שלג. אנחנו, הנה, הם שמעו אותך. יאללה, בוא.